מה אני אגיד להורים שלי? הם כל כך שמחו שזכיתי בתחרות, וכל כך חשוב להם להצליח בלימודים, שהיה מישהי מקצוע ולא פועלת כמוהם. אני כל כך התאכזבתי. אל תתאכזבי, היא יותר במהרה. בשקר אין רגליים והצדק יצא לאור. נתי, יכולה להפסיק לדאוג. אמא תתלה בעניין והכל יבוא על דבר שלו. למה? מה קרה? ידעתי את ועד ההורים נגד המנהלת והם דרשו לעשות את ריגי עד סיום הלימודים. ונדאג שאחר כך גם יעיפו את הסופית לבית הספר. ואני אדאג שאחר כך גם יפתחו את הילדים במשטרה. אמא, זה לא קצת קיצוני? זה יכול להרוס לה את כל החיים. תאמיני לי שזה יהיה רק לטובתם. האנשים מסוגל צריכים ללמוד בעודה מסוימת ולפעמים ביד קשה. אם נבחר שזה לא יהיה. אני אדאג שהאמת תצא לאור. אבל רגע, אמא, יכול להיות שזה לא בדיוק. בוודאי שזו האמת. אני צריכה לספר לך משהו, אבל אל תכנסי. האמת היא שריקי, אני והתרבנו, ומרוב כעס בלי לחשוב, אני שמתי לה את האייפוד בתיק. ועכשיו זה יכול להרוס לה את כל החיים. אני לא התכוונתי שזה יגיע לידי כך. ענתי, תקשיבי לי טוב. עשית מעשה חמור, אך עשית אותו מתוך מצוקה. ועכשיו זה החיים שלנו, או החיים שלנו. ותאמיני לי, לנו יש הרבה יותר מה להפסיד. את יודעת מה יקרה אם תקראי את האמת. ישר לעיתונים. אני כבר רואה